2 2 2 3 3 דקה, אוקיי? דקה. זה מה שעושה הצד הזה, בוא תחליף אותי. שנייה. הצד השני, הצד שפה, עובד על הבטן. בזמן שהצד הזה עובד, חלק גוף עליון. מה שהצד הזה עושה, שוכב על הגב. בצורה הזאת, מחזיק את הידיים פה. עולה לאמצע ויורד. עולה לאמצע ויורד. עולה לאמצע ויורד. קל מאוד, חבר'ה. קל מאוד, דקה. מוכנים? יאללה. לעבור, קדימה. לאט, להרים, להוריד.